קבוצת מילואימניקים שנקראת מילואימניקים למען שוויון זכויות אזרחי. הקבוצה קיימת 4 שנים, כיום אנחנו 700 אנשי מילואים הדורשים החלת חוק שירות על כל אזרח בן 18. הקבוצה הולכת וגדלה בקצב מסחרר בשבועות האחרונים. הגעתי לכאן כנציג הקבוצה כדי להתריע בפניכם, נציגי ממשלה יקרים שלא ממש יושבים פה. המילואימניקים רואים הכל. אנחנו רואים כל מה שאתם עושים, עוקבים אחרי כל החלטה שתחליטו. חשוב לי שיהיה ברור, שבוע הבא, כשאתם תצביעו על ביטול חוק הגיוס, אנחנו הולכים לעקוב אחריכם עם זכוכית מגדלת. אתם תעמדו למבחן לא פשוט, שיכריע בסופו של דבר, האם אתם מונעים ממקום מוסרי וערכי, או ממקום אינטרסנטי וצר. האם באמת טובת החברה הישראלית והמדינה עומדות לנגד עיניכם, או הכיסא שעליו אתם יושבים. למעשה שבוע הבא בלחיצה על הכפתור, אתם תכריעו את המשך עתידנו כאן כחברה. ואני הגעתי לכאן כדי להזהיר, שאם תמשיכו לזלזל בנו, ציבור המשרתים הנושא בנטל, יהיו לכך השלכות חמורות. אנחנו דורשים החלת חוק אחיד, שוויוני, על כל המגזרים באשר הם. הוועדה הנוכחית, שלשמה התכנסנו כאן היום, מתייחסת אך ורק למגזר החרדי. שכחתם להתייחס למגזר הערבי, שיכול לתרום רבות בשירות אזרחי, ולהפוך להיות סוף סוף חלק אינטגרלי ומעורב בחברה הישראלית. לא נסכים שיהיו כאן מגזרים מועדפים שיקבלו פטור מלא או חלקי משירות, וכל מיני הסדרים הזויים של תקופת הסתגלות כזו או אחרת, או דחיית שירות לגילאים מסוימים, בעוד על המגזר החילוני תחול חובת שירות מלאה ומיידית בהגיעו לגיל 18. הרי כולכם יודעים בדיוק איך הדמוגרפיה הולכת להשתנות בתוך עשור, או קצת יותר מזה, ואז כבר לא ניתן יהיה לעשות כלום. החרדים יודעים שהם הולכים להיות רוב, דבר ממה שתחליטו כאן לא יבוצע בפועל. תפסיקו לעונות את הציבור ולעשות מעצמכם ומכולנו צחוק. אתם מסתובבים סחור סביב ויכוחים, דיונים, ועדות, כשהאמת מול העיניים שלכם, כולם צריכים לשרת את המדינה שלנו, כולם. מספיק עם בזבוז הזמן, מספיק עם הדחיות. עכשיו זה הרגע שצריך לשנות, לא לחכות לעתיד ולגלגל את הבעיה לפתחם של הבאים אחריכם. הם ככל הנראה גם כבר לא יוכלו לעשות דבר. לא נסכים לאפליה, לא ניתן לזה יד. הדרישה של הקבוצה שלנו, של אנשי המילואים, לא הולכת להיעלם, או לרדת מסדר היום, כי היא זו שתביא לחברה בריאה וחזקה. האבסורד הוא שממשלת ישראל, שיודעת ומבינה את ההשלכות של המשך חוסר השוויון בשירות, ממשיכה במצח נחושה את האפליה, ועמלה על חקיקת חוק מעוות, היוצר איפה ואיפה בין אזרחיה. אל תחזירו את המצב לקדמותו. כעת, כשחלון ההזדמנויות הולך ונסגר מול עינינו, זה הזמן שלכם לקחת אחריות, לעשות את העבודה המוטלת עליכם בתור נבחרי הציבור, ולהביא אחת ולתמיד לשוויון חובות אמיתי ובר קיימא, לפני שיהיה מאוחר מדי. דבר נוסף ואחרון, אני בתור חייל מילואים ששירת באהבה וברצון את המדינה שלי, והשתתפתי גם במלחמת לבנון השנייה. עצוב מאוד לומר שהודעתי לאחרונה למפקדיי שלא אמשיך להגיע לשירות עד שהחוק לא יתוקן והשירות יחול על כולם. כמובן שסנקציות פליליות יש עליי, אני ישבתי בכלא, אני אשב על כך שוב סימיון בקריאה הבאה שלי לשירות מילואים. עצוב שאחרי 3 שנות סדיר ו15 שנות מילואים הגעתי למסקנה שאני מעדיף לשבת בכלא מאשר לשרת את המדינה שלי דקה אחת נוספת במתכונת הנוכחית והמעוותת. אני אומנם חייל אחד שעושה את האקט הזה באופן אישי ופרטני, ואני כמובן לא ממריד אף אחד אחר לעשות כמוני. אני מתנגד לסרבנות, אני קורא לגיוס של כולם, אבל תדעו לכם שיש רבים שחושבים לעשות כמוני. קחו את האקט שלי כנורת אזהרה, כי העתיד שאתם מובילים אותנו אליו נראה שחור וקודר. בוא נקווה